הגדולים האלה, ואנחנו שמחים מאוד על הזכות ליהנות מדברי התורה שלו. אני ביקשתי, ואני מקווה שיעתר לבקשתי, שבשולי השיעור גם ככה יספר משהו, משהו על רב מוישה ומשהו על הרב סולובייצ'יק. בבקשה. שלום עליכם. כבוד לי להיות פה, זה לא הפעם הראשונה, אבל זה הפעם הראשונה מראש הישיבה החדש. אז ברוך ובהצלחה בכל מה שאתם עושים. והישיבה הזאת היא מאוד, היא אוחזת מקום מאוד חשוב, גם במיקום וגם בגיאוגרפי וגם במיקום התורני. וחלקת מחוקק, פרעי והירדן קצת, אז זה חלק של משה רבנו. אתם למדתם או תלמד אותות על נסויש בפסחים, על הברכה של בדיקת חמץ. רציתי קצת לדבר על ענייני ברכות. הוצאתי לפני זמן, ספר של השיעורים של הרב סולובייצ'יק על ברכות, ודיברתי עם נחשב עידה, קוראים לו, על למכור פוס והספרים האלה של הבחורים במחיר מיוחד. אז נדבר קצת בענייני ברכות, וזה ודאי יעזור לכם. אנחנו יודעים שיש בדרך כלל שלושה סוגי ברכות. יש ברכת הנהנין, ברכה לפני שנהנים, כלומר הם אוכלים משהו נגיד, או מריחים ריח טוב. יש ברכות המצוות, מה שאתם עוסקים, למשל ברכת בדיקת חמץ. ויש ברכות השבח. אם רואים דברים יפים, כמו שהיום עשיתי טיול להחמון, אז ברכתי כמה פעמים, הברכה עושה מעשה בראשית על נפלאות הבורא. אז היא ברכות השבח. נדבר קצת על היחס בין שלושה סוגי ברכות האלה. האם הם סוג אחד, שלושה סוגי ברכות, שני סוגים. במסכת ברכות למד ה' או מד א', שם כתוב, אסור לו אדם שיהנה מן עולם הזה בלי ברכה. וכל הנהנה מעולם הזה בלא ברכה, מעל. מי שנהנה בלי לברך, הוא מעל בקודש. זה חידוש נפלא בגמרא, שהעולם בעצמו הוא קודש. למה? כתוב, להשם הארץ ומלואה. הקודש ברוך הוא יש לו לא רק השמיים, אלא גם הארץ. אז בעצם כל עולם, גם הארץ, קדוש. כל הפירות הם קדושים. אז איך הם יוצאים מדי מעילה? יש איסור ליהנות מהקודש. אלא הברכה היא מתרת את האיסור. וגם כתוב שם במשך הגמרא, שכאילו גוזל הקודש ברוך הוא. מי שלא מברך, הוא גזלן. הוא גזל דברים קדושים. זה דבר מאוד מאוד מחודש. שעולם הוא בעצם מקום קדוש. זה עניין, זה פתח לעניין מחשבה, אבל לא ניכנס לזה. אז יש איסור גזל, יש איסור קודש, כל עוד עולם, שאני לא יכול ליהנות ממנו, לפני שאני מברך, שברכה מתרת. עוד נוסף לזה, יש ברכות השבח. ברכות השבח זה ברכה שאדם חייב, יותר טוב? לא יודע. ברכות השבח זה ברכה שנשבח
אדם הוא רואה דברים נפלאים בעולם, הוא מלא התפעלות, להביא את פעלות הזאת, לשבח לקודש ברוך הוא, להודות לו על זה. יש שני דינים בברכות השבח, יש שבח באלמה, למשל אדם רואה הרים נפלאים, או שומע רעם, אז הוא משבח בברכה. יש גם ברכות הודעה, אדם קיבל דבר יפה, מתנה, נולד לו בן, שיברך ברכת הודעה, שהוא מודה לקודש ברוך הוא ברכת הטוב והמיטיב. אבל בשניהם בעצם הם ברכות השבח, משבחים או על הטובה שאדם קיבל, או שהוא מתפלא מדברים הנפלאים שמתפעל, מדברים הנפלאים שהוא רואה בעולם. עכשיו, עוברים לברכות המצוות, למה שנוגע קצת יותר לנו. ברכות המצוות, לפני שאדם בודק חמץ, שיברך. לפני שאדם מניח תפילין, שיברך. לפני שאדם יאכל מצה, שיברך ברכה. אז השאלה היא, זה יותר טוב. אז עכשיו השאלה היא, האם ברכת המצווה היא שבח? משבחים על האפשרות לעשות את המצווה, או על הזכות, או על הפלא שיש, שאני יכול לעשות שליחותו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מתייחס למה שאני עושה, אז זה דבר נפלא, או אני מודה לו. זה כל מיני רעיונות שאפשר להסביר. השבח שאדם משבח לקדוש ברוך הוא על המצווה, בכלל שהבורא עולם הופיע לבריאה שפלה קטנה כמו בני אדם, כדור קטן בעולם הגדול, שהכדור של האדמה שלנו הוא בכלל לא, זה כמו חול, זה כמו גרעין של חול כלפי כל הכוכבים וכל הגלקסיז וכו' וכו'. הוא מתייחס לזה, אז זה הכל פלא. אז זה משבחים, נותנים ברכת השבח, מיוחד שציוונו שהוא ברכה בעם ישראל ולא בעמים אחרים. אז הכל נכנס לשבח ולהודעה. זה הפשט הפשוט. אבל אפשר תמיד, אם אתה למדת אצל הרב שלי, אצל הרב סולובייצ'יק, אתה לא רוצה ללכת לפי הפשט הפשוט, אתה רוצה לחשוב, ואולי יהיה רעיון שהוא יותר עמוק, והוא בסופו של דבר, זה הפשט הפשוט, מה שמגלים על ידי חשיבה. השאלה היא, האם אולי יש פה פן אחר, אולי נוסף לכל השבח שיש בברכות המצווה, יש גם צעד של להתיר איסור. כמו שיש איסור לאכול וליהנות מהעולם הזה בלי לברך קודם, יש איסור לעשות מצווה בלי לקבל רשות מהקדוש ברוך הוא על ידי שמברכים אותו. שאלה, האם יש פה איסור? טוב. שאדם שלא יודע לעשות את הברכה, שאל יברך. עכשיו, יש מישהו ראיה מאיזשהו מקור? השליח או המשלח, כן? יכול להיות, מה אתה מתכוון? כבודו מתכוון? כן, זה נכון. אם זה שבח טהור, אז
המשלח, שהוא מקיים את המצווה, הוא יברך. אם זה היתר לעשות את המצווה, לגשת אל המצווה, לגשת אל הקודש, אז מי שעושה את המצווה, השליח יברך, נכון? לא מעכבת, ודאי. זה לא מעכבת, אבל... כן, אבל על הדאגת דרבנן לברך, זו שאלה מה הולך, מה... זהו ראיה. חש לא יתרום. ואם תרם תרומתו תרומה, ולמה לא יתרום? שלא יכול לברך. אדם שלא יכול לברך, אבל אפשר שמישהו אחר יעשה את המצווה, והוא יברך. אז שם כתוב במשנה, שהשני שיכול לברך, הוא יעשה את המצווה. אז... לכאורה אפשר להוביל ראיה מזה שיש איזשהו איסור לעשות את המצווה בלי הברכה, אז המצווה היא פגומה, יש איזה פגם במצווה שהיא נעשתה בלי הברכה, אז יותר טוב שהשני יברך, זה יכול להיות, זה ראיה גם כן. עכשיו נשמע קצת מהחיות של הרב סולובייצ'יק. גם הוא אמר הדברים האלה, גם כן, אבל נגיד לה דברים אחרים. יש דיון, אתם לומדים, במסכת פסחים כתוב, כל המצוות מברכים עליהם עובר לעשייתן, חייבים לברך את הברכה קרוב, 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 סמוך לעשיית המצווה. לא לברך עכשיו, חמש דקות אחר כך, לעשות את המצווה, לעשות את זה סמוך, עובר לעשייתן. עכשיו, אדם חייב לקחת לולה ואתרוג. אז מה הזמן הכי טוב לברך על הלולה ועל האתרוג? הוא צריך לקחת הלולה בימינו ואתרוג בשמאלו. יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, לולה ואתרוג מונחים על השולחן, יברך ויקח שניהם. אפשרות שנייה, ייקח את הלולה בלי לברך, עדיין לא יצא כלום. ולפני שיקח את האתרוג, יברך, ואז ייקח את האתרוג. אפשרות שלישית, שיקח כולם, אבל האתרוג ייקח הפוך. ולא, כך המנהג דרך כלל, אצל האשכנזים, לא יודע, ספרדים, אבל האשכנזים הולכים, חסידים הולכים הפוך, והופכים. האמת היא שהרב, הרב סולובייצ'יק, מנהג שלו, שכולם מונחים על השולחן, הוא מברך ואחר כך לוקח אותם. זה מנהג כנראה של הגר"א. אבל בתוספות יש כל האפשרות האלה, וגם יש אפשרות נוספת, הוא אומר, אולי ייקח את כולם בלי ברכה, ייקח לולב, ייקח את רוג כגידולו נורמלי, אבל יכוון לא לצאת. מי שמתכוון לא לצאת, לא יכול לצאת. אי אפשר לקיים מצווה בעל כוחו, גם אם מצוות אינה צריכות כוונה, אבל בעל כוחו אי אפשר. אז יכוון שלא לצאת, ייקח אותם, ואז יברך ויכוון לצאת. אז זה הכי קרוב, אומר תוספות, לידי אחד, לעשות עובר לעשייתן. אז יש כמה אפשרויות. אז נתרכז על אפשרות האחרונה, האחרונה כלפי הראשונים. מה נפקא מינה בין האפשרות האחרונה לאפשרויות הראשונות? האם צריך באמת לעשות איזושהי פעולה אחרי הברכה. אם אדם עושה כפי ההצעה האחרונה של תוספות, שיקח את לולה ואתרוג כגידולם, בלי כוונה לא לצאת, יברך ואז יכוון לצאת, אבל למעשה הוא לא עשה שום פעולה אחרי שברך, הוא רק חשב. הייתה מחשבה טובה, והוא מחזיק אותם. אז הוא מחזיק אותם, אז הוא מקיים את המצווה. אבל פה יש, שהוא עושה את המצווה, הוא עושה את המצווה, אבל הוא לא עושה מעשה אחרי שברך. סליחה?
הננוע. ננוע לפי תוספות, הם בכלל לא חלק של מצוות נטולה ואתחור. יש מחלוקת רמב״ם ותוספות במצוות נענועים. לפי הרמב״ם אומר שהננוע הוא חלק של המצווה, אבל כשהוא מגדיר את המצווה, הוא אומר לו, יטול ויננע, אבל התוספות אומרים שהמצווה היא להחזיק אותם ביד, והננוע זה חלק של הלל, זה עניין אחר, זה עוז יראינו עצי יער, זה קיום של שירה, של הלל, אבל זה לא חלק של ולקחתם, זה מצווה אחרת. זה מחלוק, לפי התוספות לא צריכים לנענע מיד אחרי שלוקחים, אפשר לנענע מתי שרוצים, זה מצווה אחרת של אז ירננו הצייה, לשבח לקדוש ברוך הוא, הברוכות עם הלולב והתחוג, אבל זה לא חלק של הלקיחה, יש מחלוקת. אז התוספות, הננוע זה לא יעזור. אז אומר הרב סולובייץ' אומר ככה, וזה מה שאמרתם, האם המצווה, האם הברכה היא הולכת על מעשה המצווה, על המעשה שהוא עושה מצווה? אז אפשרות האחרונה לא תועיל, בגלל שהוא לא עושה שום דבר, רק מתכוון, יפה שמתכוון, מקיים מצווה, אבל הוא לא עושה פעולה. אז אם הברכה הולכת חלה על המעשה שהוא עושה, וזה פשוטה של הלשון של הגמרא, עובר לעשייתה לפני שהוא עושה משהו, הוא צריך לעשות. אז הברכה הותקנה על מעשה המצווה, אז שיעשה משהו, או שיקח את כולם, או שיקח רק את האתרוג, או שיהפוך את האתרוג, אבל שיעשה משהו, שיהיה פה מעשה. אבל אם הברכה היא לא על המעשה של המצווה, אבל שלשון הגמרא היא עובר לעשייתן, אבל הברכה היא בעצם על שהוא מקיים פה מצווה, על קיום המצווה, הוא מקיים את המצווה. אז גם הוא צריך כוונה, בינתיים אין לו כוונה, הוא התכוון הפוך, הוא לא רוצה לצאת, אז הוא לא יצא. עכשיו הוא עומד לצאת, הוא יתכוון כוונה נכונה, והוא יקיים פה את המצווה. גם אם הוא לא עושה מעשה מצווה, הוא לא עושה מעשה מצווה. אבל הוא מקיים מצווה על ידי שהכוונה משלימה, והכוונה גורמת קיום, אז בגלל שהוא עכשיו מקיים מצווה, יש על מה לברך. מברכים על קיום המצווה. עכשיו, זה גם נוגע דברים אחרים. אבל, אז לפני שנבוא אז טוב, נגיד דברים אחרים. למשל, כמה מצוות, כשאדם סופר ספירת העומר, כמה מצוות הוא מקיים? 49 מצוות, או מצווה אחת? כמה מצוות? אז מה תגידו? ודאי 49, כל אחד יגיד, פשיטה, 49, בגלל הוא מברך 49 פעמים, אם הוא רק מקיים מצווה אחת בסוף, אז איך הוא מברך 49 פעמים על מצווה אחת? נכון. אבל מצד שני, אם הוא שוכח לילה אחד, הכל נבדה, הכל הלך לאיבוד. למה שהכל הלך לאיבוד? אם יש פה 49 מצוות, כל לילה מצווה לחוד, אז הוא הפסיד לילה אחד. למה לא יכול לספור עוד לילות? מה, כל הברכות יהיו לבת הלג? גם כן, מאוד מוזר. אנשים ייכנסו לספקות שאולי כל הברכות שיבחו יהיו לבת הלג, בגלל שבאמצע, באיזשהו מקום, הוא ישכח. והאמת היא שמשנה ברורה כך כותב. משנה ברורה כך כותב. הוא אומר, מי שבאמת מסתפק לו, אם הוא יגמור, שלא יברך בכלל, שלא יברך, יכול לספור, אבל הוא לא, אין לו, הוא כבר ניסה כמה שנים, הוא לא מתפלל בציבור. זה הפטנט שלי, אני יודע, אם אני לא מתפלל בציבור, אני אשכח. אם אני מתפלל כל הלילה בציבור, אני אשיג את היעד.
אבל אדם שלא הולך, אז הוא אומר, נשים, הוא אומר, נשים, הן לא הולכות להתפלל בציבור, גם אם הן רוצות ומתחילות, אבל שלא יברחו, בגלל שבסוף ישכחו, ואם ישכחו, כל הברכות שלהן תהיינה ברכות לבטלה. אבל האמת היא שזה דבר מאוד מאוד קשה לקבל אותו. יש הרבה אנשים, שכל שנה ושנה מנסים ושוכחים באמצע, לא מסיימים. אנחנו נגיד שכל כך הרבה יהודים, אלפי יהודים, הם מברכים כל כך הרבה ברכות לבטלות, זה בכלל לא עולה לדעת. זה בדרך כלל, כשרואים מנהג ישראל, הוא תורה. אי אפשר להיות שאלפי יהודים קדושים תורים, מסורים, אמיתיים, יברכו ברכות לבטלות כל שנה, מני ששוכחים לילה אחד של ספירת העומר. איך זה יכול להיות? אמר הרב שהפשט הוא לא כך. הפשט הוא שלא מברכים על קיום המצווה. מי אומר לך? אתה, האם אנחנו עושים כפי תוספות בלולה ואתרוג? כך אנחנו נוהגים? שלוקחים את הכל ועוצים עובר לעשייתן הכי קרוב, אז מחכים עד שאני לקחתי הכל, ואז אני מתכוון מקיים את המצווה, ואז אני אברך על קיום המצווה? זה לא נכון, זה לא המנהג. לא ראינו אף אחד שעושה ככה. מה מנהג ישראל? מנהג ישראל הוא לברך, ועושים עובר לעשייתן, אז טוב, תלוי מה אתה חושב. או שתיקח כל ימין ושמאל, או שכבר לקחת את בימין, חסה את השמאל, או שאתרוג הפוך, והמהפך אותו. אבל הכל עם פעולה, מעשה אחרי הברכה. המנהג הוא, בלולה ואתרוג, להקפיד, לעשות פעולה, לעשות מעשה מצווה, אחרי הברכה. איזשהו מעשה. אז אם כן, זה טוב שמברכים כל לילה של ספירת העומר. נכון שהקיום המצווה הוא בסוף. זה לא 49 מצוות. והראיה, אם הוא שכח, אז זהו, יפסיד את הכל. אילו הייתי אומר שכל לילה הוא מצווה בפני עצמה, זה מנחת חינוך אומר. מנחת חינוך אומר שאם כל לילה היא מצווה בפני עצמה, אז גם אם שכחת, תוכל להמשיך הלאה. כן, זה נכון, גם כן, זה אפשרות אחרת, נכון, זה אמר הרב סלוביצ'יק אמר את זה גם כן, שאם אפילו נגיד שכל לילה היא מצווה בפני עצמה, אבל זה ספירה, אז אם אתה דלקת לילה אחד, הפסדת את כל הספירה, מפני שאפשר לספור הלאה, בלי המספר של לפני כן. אז זה הרך שם מצווה ללילה, למצווה הבאה, נכון. אז טוב, אז משמע שהמנהג הוא לברך על מעשה מצווה. ולא על קיום המצווה. ובעצם, בבדיקת חמץ, זה טוב. למה? מתי אדם שבודק חמץ מקיים מצוות בדיקת חמץ? כשהוא בודק בלילה? לא. עדיין צריך לבאר? צריך לעשות עוד בבוקר? אולי הוא יאכל חומץ בבוקר לפני הזמן, ואז יצטרך לנקות עוד פעם. אז איך הוא יברך על בלילה? לא בכלל, אין לו קיום מצווה. אז, אבל פה זה חידוש של הרב, שאפשר לעשות מעשה מצווה, ועדיין חסר קיום המצווה. נגיד בספירת העומר, אותו דבר. כל לילה נגיד, אין קיום מצווה. קיום מצווה בסוף. סופה, כל שבע שבועות קיימת את המצווה. אז מה עשית כל לילה? עשית מעשה מצווה. זה לא סתם.
לא סתם. עשית דבר חשוב, מעשה, שהמעשה הזה הוא מצטרף עם עוד מעשים, עד שאתה מגיע לבסוף לקיום של כל המצווה. יש מצוות שמחייבת כמה וכמה פעולות עד שמגיעים עד הסוף, ואז מקיימים אותה. אז זה ספירת העומר. אז זה גם בדיקת חומץ. בדיקת חומץ, המצווה היא לבאר, תשביטו, שלא יהיה חמץ בכלל בבית. אבל כל מה שאדם עושה, להגיע ליעד ההוא, להגיע לבית נקי, זה נחשב למעשה מצווה שאפשר לברך ברכה עליו. אז מברכים בחת המצווה בלילה, לא על קיום המצווה. הוא עדיין לא קיים מצווה. הוא יקיים המצווה בבוקר. ואפילו נגיד לרב יהודה, שאומר, אין בי החומץ על השריפה. אז יצטרך לסחוף את החמץ. אז ודאי, כמר, בקיום של המצווה, הוא השריפה, והוא לא שורף בלילה, אז מה הוא עושה בלילה? מעשה שהחכמים, החכמים שהתקינו לבדוק, הם אמרו שזה נחשב למעשה מצווה. ועל זה מברכים. ואני אגיד לכם, למה לא מברכים כשאדם מנקה את הבית שלו לפני ליל פסח? יש דין, אדם עוזב ביתו תוך 30 יום לפני החג, הוא חייב לבדוק. אבל מה אומרים כל הראשונים? שהוא לא מברך. אדם הולך למלון לפסח, בארצות הברית זה במודה. הוא הולך, אז צריך לנקות, אבל זה לא ליל בדיקת חמץ, זה לפני כן, תוך 30 יום. הוא עוזב את הבית כמה ימים לפני כן. אז הוא צריך לנקות. אסור לו להשאיר חומץ בביתו בפסח, הוא מנקה. אבל אם הוא יברך על הניקיון שהוא עושה לפני כן, לא ערב פסח, ודאי שלא. כך אומרים כל הראשונים. למה? אותו דבר. הוא בודק, למה לא יברך? הוא בודק, למה לא יברך? אלא פשט, שזה רק סתם הכשר מצווה בעלמא. זה רק כדי שהבית יהיה מסודר. אבל זה לא מעשה מצווה. זה לא חלק של המצווה. זה דבר מאוד מאוד, נגיד, רגיש. צריכים מאוד לחשוב על זה. שלפעמים אותו דבר, אותו מעשה, אינו מצווה. אינו מעשה מצווה, אינו פעולה של מצווה. רק להכשיר, להיות מוכן. כשמצווה תבוא, אני אקיים אותו. אבל מה שעשיתי עכשיו זה רק הכשר בעלמא. אבל אם אותו דבר, אותו ניקיון שהוא בודק את ביתו, מחמץ בליל ערב פסח, אז זה מעשה מצווה. על זה הוא מברך. אבל קיום המצווה אין לו עד הבוקר כשהוא שורף את החמץ. אז רואים שהברכה של מצווה היא בעיקרה הותקנה על ידי חכמנו על מעשה, שהמעשה מוגדר כפי הגדרתם, כפי הבנתם, כמעשה של המצווה. המצווה כבר התחילה, הפעולות של המצווה כבר התחילו. זה פעולה אחת. יכול להיות שצריכים לעשות עוד פעולות עד שמקיימים אותה, כמו לספור כל לילות על ספירת העומר, או בבדיקת חמץ, לעשות דברים בלילה, דברים אחרים בבוקר. אבל זה פעולת מצווה, זה חשיבות של מעשה מצווה, ומעשה מצווה, הוא הדבר שמחייב את הברכה. עכשיו, אם זה מעשה, אם זה קיום המצווה או מעשה המצווה, מה שמברכים, אם זה קיום המצווה, אז מסתבר שזה שבח. אני מקיים מצווה, אני משבח לקדוש ברוך הוא על הדבר הגדול שנתן לי את הזכות, גם את השכר של המצווה. זה דבר עצום, קיימתי מצווה. אפשר אפילו לעשות לחיים על זה. קיימתי מצווה. אני בשמחה. עבדות השם בשמחה. אז השמחה של המצווה מחייבת ברכה. זה יש שבח. אם זה על קיום המצווה. אבל אם מברכים לא על קיום המצווה, רק על שעשיתי מעשה מצווה, עדיין אין לי שמחה,
מה אני משמח? אני מתחרתי לספור, מי יודע אם אני אגמור את כל הספירת העומר. יכול להיות שלא אגמור ואני לא אשמח. אני עצוב, אני אבכה, אני מצוברח. ידברו איתי, אני אגיד להם, אל תדברו, אני באבל שכחתי לספור. אז אין כאן אפילו שמחה של מצווה מה לברך עליה. אז למה כן מברכים בספירת העומר? מעשה מצווה. עשיתי מעשה, כמה ימים אני עשיתי הפעולה שאני מחויב לעשות אותם. אז אם מברכים על מעשה מצווה, גם בלי קיום המצווה, אז אומר הרב שמסתבר, שזה לא שבח, אלא זה חלק של מעשה המצווה, אני חייב לברך כדי להתיר לי לגשת אל המצווה, שבלי הברכה אסור לי בכלל לגשת. מי אתה שאתה? אתה באת בלי להכיר מי הוא המשלח שלך? מה? מי אתה? מה אתה? אתה חייל פשוט. יש מפקד גדול, הוא מחלק פקודות, ואתה פתאום קפצת לעשות משהו. מה יעשו לך בצהל? אם תעשה דבר כזה, מה יעשו לך? ישימו אותך שם איפה שאתה צריך להיות. בבית סוהר. שעשית בלי פקודה. אז מה הפקודה היא? רק אם אתה מכיר את המפקד. שאתה אומר, הנני מוכן המזומן לעשות רצון בורי, איך אני אומר את זה? מברך לו. זה נכון, אבל בלי החותמת האחרונה, האישור, זה אסור. צריכים לקבל אישור האחרון של המפקד, שהוא מאשר לך לעשות את זה למעשה, גם יש פקודה כללית, אבל שאתה תעשה את זה, רק עם אישור האחרון, שהוא נותן עם הברכה שלך. אתה ברכת אותו, אז אתה מקבל את אישור הסופי, בלי זה אין לך אישור. לא, זה, תראה, אם פה יש בעיה בגלל שמדורייתא לפי התורה אין חובה לברך. צריכים לחשוב באמת, למה לא? לפי התורה אין חובה לברך. הרבנן הם שתקינו כל העניין של ברכות. זה קשה מאוד למצוא ברכה דורייתא. יש ברכת המזון, ואולי ברכת התורה. וזהו. כל הברכות, נהנין, שבח, מצוות, כל אלו תקנת תקנון דרבנן. אז אם לפי הגישה של הרב, שאסור לעשות מצווה בלי לברך, בלי לקבל האישור האחרון, אז זה דין דרבנן. מדורייתא אפשר לעשות המצווה בלי הברכה. אז אם אדם יעשה את המצווה בלי לברך, למה יעשה אדם היום? הוא הולך, עושה מצווה, ולא ברך. מדורייתא, יכול, מדרבנן, אסור. אז פה הבעיה גדולה, לא יודע, אני בעצמי לא יודע מה בשמיים יגידו עליו, האם קיים מצווה, לא קיים מצווה, האם הרבנן יכולים לעקור מצווה דורייתא, הם יכולים להגיד, בסוכה יש תוספות שאומר שאם אדם שם שולחנו מחוץ לסוכה, הוא יושב בפנים, והאוכל בחוץ על יד הפתח, לא יודע למה עשה דבר כזה, אבל שם השולחן, והוא תמיד רוצה לאכול, יוצא, לוקח אוכל, הוא מכניס, אבל האוכל בחוץ. אז זה איסור דרבנן בסוכה לא לעשות דבר כזה, אבל שאולי יאכל בחוץ. אז הוא מוכב שהשולחן עם האוכל יהיה בפנים. מה קורה אם אדם באמת עושה דבר כזה? האוכל שלו בחוץ, בחצר, על שולחן, וכל פעם שהוא רוצה לאכול, הוא יוצא, לוקח, נכנס ואוכל בפנים. אז אומרים תוספות, פה יש עניין, מדורייתא עשה את המצווה, אוכל בסוכה, מדרבנן עבר לאיסור. זה איסור דרבנן לאכול בכזה אופן,
אז אומרים תוספות שרבנן עקחו את המצווה דורייתא. הוא לא קיים אפילו מצווה דורייתא. יש להם כוח, לפי התוספות, לפעמים, לבוא ולהתקין איסורים, ומי שלא עושה כפי התקנה שלהם, ועובר על איסורם, ועושה את המצווה, הוא לא מקיים את המצווה. כלומר, יש במשנה, שבית הלל בית שמאי, יש להם מחלוקת, לקום בבוקר, לשבת, בית שמאי אומרים, בלילה תשכב, בבוקר תקום, בקריאת שמע, בית הלל אומרים כדרכו, ובא רב טרפון, ואמר, הקפדתי להיות כמו רב טרפון, כמו בית שמאי, חייבת בעצמך, אתה מחייב מיתה. אומרים תוצאות, שהפשט הוא שבתאפון, לא קיים מצווה. הרבנן אמרו, תעשה כפי בית הלל, עשית בית שמאי, אנחנו עוקרים את המצווה. אז אני לא יודע. הרב לא דיבר על זה, זה איך המדברים שאני מסופק. מה הוא היה אומר? אדם עושה מצווה דורייתא, אבל לא בערך, לא קיים מצווה דרבנן. וזה איסור לפי הרב. אם זה איסור, האם הפשט הוא שיש בו כאן מין מצווה הבא בעבירו, כשיש מצווה הבא בעבירו, אז לולב הגזול לא יוצאים. זה דין דורייתא. אבל פה מצווה הבא בעבירה, שהוא עשה את זה בלי רשות, בלי רשות של המפקד. הוא עשה דבר בלי אישור האחרון של המפקד שלו. וזה דין דרבנן. האם הרבנן באו ועקחו אפילו המצווה דורייתא? זה אני לא יודע. לפי הרב. או, זה טוב, טוב. אתם מגיעים לנקודה שאני רוצה לנגוע הבא. מצוין. טוב. נתחיל עם, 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 עם מה שראש השיבה עכשיו העיר. זה עניין הגיוני, אבל זה מאוד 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 עמוק ורגיש. מאוד. תשמע עליי טוב טוב. לפי הרב, וזה אני מדבר בשמו, מה שהוא אמר. יש איסור. יש איסור. וגם שונו של הרמב״ם, תמיד הולכים עם הרמב״ם. אז הרמב״ם בפרק א' מלכות ברכות, הלכה א', ב', הוא אומר, הלשון שלו הוא, דברי סופרים לברך על כל מאכל תחילה, ואחר כך יענה. אז זה הדין של ברכת הנהנין. הלכה ג', הוא חשם שמברכים על הנאה, כך מברכים על כל מצווה ומצווה, ואחר כך יעשה אותה. הרמב״ם מוסיף חשם, כשם שמברכים על הנאה, כך מברכים על כל מצווה. למה הוא צריך להשוות את הדברים? מי ביקש זה ממנו? יש תקנה לברך על הנאה, זה בוודאי פשיטה, שזה איסור לאכול בלי ברכה, והברכה מתרת, איסור דרבנן, אבל זה איסור. מי אמר לו להגיד שכשם שמברכים על הנאה, ככה מברכים על המצווה, מה זה נוגע לי? במצווה זה ברכות השבח. הוא לא כותב, כשם שמברכים על הנאה, כך מברכים על הברקים. כך מברכים על ההרים. לא צריך להגיד את זה, זה לא שייך זה לזה. זה ברכות המתיר איסור, פה יש ברכת השבח. למה הוא מדגיש שכשם שמברכים על הנאה, כך מברכים על כל מצווה ומצווה? מה שמע? סליחה? מצוות לאו ליהנות נתנו. מצוות לאו ליהנות נתנו. למה שיהנה מהמצווה? איזה מצווה הוא נהנה? אוכל מצה, מה שיש לו, הוא סובע מהמצווה? לא, הרמב"ם מדבר על כל המצוות. תפילין, לולב ותחוק, סוכה, מה שאתה רוצה. הוא לא מדבר על מצוות שיש בה הנעת הגוף. לא, הוא מדבר על כל המצוות. אלא פשט הוא שהוא רוצה לומר שיש איסור. יש איסור. לעשות את המצווה בלי הברכה. כמו שיש איסור ליהנות בלי הברכה, כך יש איסור לעשות מצווה בלי ברכה. וכשם שמברכים על הנאה, ואחר כך יהנה, כך מברכים על כל מצווה ומצווה, ואחר כך יעשה אותה. סליחה? אז זהו, זה מה שהוא אומר.
מעכב זה מה, ש, מה שדנו עכשיו, האם זה מעכב בדיעבד, אם הוא יעשה את המצווה ויברך אחר כך. לא. יש איסור, אז כדי להתיר את האיסור, צריך לברך קודם. זה הדין של עובר לעשייתן. למה עובר לעשייתן דווקא? אם זה רק ברכת השבח, תשמע, אני נסעתי היום לחרמון. אני ראיתי שלג על כל כך הרבה הרים, והייתי ממש שם עם הנכדים שלי. ומאוד מאוד התפלטתי, וראיתי עם כל הנוף העצום הזה, אז מה? אז ברכתי. שעושה מעשה בראשית. שכך, מתי ברכתי? אחרי שהתפעלתי מהמראה הגדול והעצום, אז שיבחתי. אז למה במצווה לא נאמר אותו דבר? שאני אעשה את המצווה, ובקיום של המצווה אני אשמח. אם זאת השם בשמחו, מתי יש שמחו? כשאני מקיים. ואחר כך אני אברך, אני אשבח. למה החכמים הדגישו לברך דווקא עובר, דווקא לפני כן? למה דווקא לפני כן? זה כמו אוכל. זה אוכל? אסור? אסור לאכול בלי לברך. ודאי צריכים לברך קודם. זה אני אעבור איסור. למה במצווה ככה? מצווה לברכו זה ברכת השבח. שעשה את המצווה וברך אחר כך. ונשעכשיו אני יודע שקיימתי את המצווה, ולא משתברו, לא תהיה בעיה עם אנשים בספירת העומר. שכולנו נחכה עד לילה האחרון, ואז נברך. נקיים כל המצווה, ואז נברך פעם אחת בסוף על קיום המצווה. לשבח. למה מברכים על עובר, לפני העשייה? אז זה מה שאומר הרב, שעושים את זה כדי להתיר את האיסור לעשות את זה בלי הברכה. אתה אסור לגשת אל הקודש. כמו שאסור ליהנות מן הקודש, שעולם הוא קודש, ואסור ליהנות ממנו בלי לברך, ולהתיר את האיסור הקדש, אתה אסור לעשות מצוות בורחה, בלי לתת לו שבח לפני כן. שאתה מקבל את השליחות שלו. מי אתה שלבוא לעשות מה שהוא רוצה? אתה מלאך השם? מי נתן לך רשות להיות המלאך לעשות רצון בורא עולם? יש לו המון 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 מלאכים, שליחים. הוא לא צריך אותך. הוא נותן לך זכות. תקה את זה. תן לו את השבח לפני שאתה ניגש. תקבל את הפקודה בשמחה. אז אתה מותר לך להיות זה שלוקח על עצמו את הכבוד הזה. לגשת אל הקודש, אבל בלי זה אסור לך להיכנס. כמו שאסור לכהן גדול להיכנס לקודש קודשים, בלי שיכין את עצמו 7 ימים. מי אתה לעשות רצון בורחה? מי אתה לעשות דבר קדוש כמו מצווה? מה אתה? אתה בריאה שפלה, קטנה, נמוכה, שום דבר. תחילתך באף, טיפה סוחה, סופך אפר. מה אתה? אתה מלאך השם צפקות? אלא הוא נותן לך זכות, תברך, תגיד לו תודה. ואז הוא מאשר לך לצאת את זה. זה מה שרמב"ם אומר, כשם שמברכים על הנאה, כך מברכים על כל מצווה ומצווה, ואחר כך יעשה אותה, דווקא אחר כך. נא, בדיעבד, זה עניין אחר. אדם לא עושה, אדם סוף סוף עושה את הפקודה, והוא רוצה לשבח אחר כך. אולי בדיעבד יש ברכת המצווה, אחרי שהוא עושה את המצווה. זה דיון בראשונים, בפוסקים. אם בדיעבד, מי ששכח לברך קודם, יכול לברך אחר כך. אבל זה לא כדין. זה לא כמו שהוא צריך לעשות. זה פשיטה. הוא צריך לברך עובר לעשייתן. זה מה שהרב אמר. והוא רואה את זה בלשונו של הרמב״ם. עכשיו אני רוצה נגיד, נלך ככה. ספק ברכות להקל. אם יש לאדם ספק, אם הוא ברך או לא ברך, מה הדין? לכולה. לא מברכים בספק. אולי אם הוא יברך ולא צריך, הוא מזכיר שם שמיים לבטלה, אז שלא יברך. יש פה מחלוקת גדולה, עצומה. בין תוספות והרמב״ם, מתי אומרים כלל הזה. אומר תוספות, ב-
במסכת ברכות דף י"ב עמוד א', והתוספות מוסבר על ידי הגליון השס, שם רב קיווי גם מסביר את זה, שתוספות אומרים שהכלל ספק ברכות להקל נאמר בברכות המצוות. ברכות המצוות. אבל ספק ברכות הנהנין חייב לברך. תראה, נהיה כנים. יש פה אחד בציבור, כולל אותי, שאין לי ואין לך פעם ספק אם ברכת. שתינו מים. אנחנו תמיד, אחרי כמה לגימות, אנחנו בטוחים שברכנו ברכה ראשונה. אפילו במצוות, יש הרבה פעמים אנשים מסופקים, אם ברכו או לא ברכו. עכשיו, אומרים תוספות, ספק ברכות עם מצוות להקל, אל תברך. בנהנים, אתה חייב לברך, לחומרה. אומר רב קיווי, למה? בגלל שבברכות הנהנין, בלי הברכה, יש איסור. כשיש איסור, אסור להקל על איסור של גזל. אולי אתה גוזל, אולי אתה מועל. מי אתה בספק להקל? זה יש פה איסור. אז, ולא סתם איסור, יש חזוקו. זה בחזקת איסור. כל האוכל בעולם, כל העולם עומד בחזקת איסור. זה רעיונות נפלאים, נפלאים, שהעולם הוא חפצה של איסור קודש. ואני צריך להתיר את זה. ורק, מה מתרת? הברכה. בלי הברכה, גזלתי, מעלתי. כל הנאה שלקחתי בלי רשות בורא עולם, אני גזלתי ממנו. הוא היוצר, הוא הקונה, הוא בעל הבית ממש על פי דין. זה שלו. על השם הארץ ומלואה. אם אני מברך, הארץ נתן לבני אדם, אז הוא נותן זה לי ליהנות ממנו. אם יש בו איסור, אני לא יכול להקל בספק, ספק גזל מותר? יש לי ספק אם אני יכול לקחת את הדברים שלך או לא, ספק גזל יהיה מותר? ודאי שלא. אז ספק גזל אסור, כך אומר פקיבי גבשת בתוספות. אז בברכות הנהנין, ספק לחומרה. ברכות המצווה, אין פה איסור. אין איסור לעשות מצווה בלי ברכה. זה רק ברכת השבח. יש מצווה לברך. טוב, יש ספק. הספק לכולה. זה ספק דרבנן, הולכים לכולה. לא צריכים. כך אומר פקיבי גבשת. אז לפי פקיבי גבשת בתוספות דף י' ב', עמוד א' בברכות, שאין איסור כלל בברכת המצוות. שלא כרמב״ם, אלא ברכות המצוות הם רק ברכות השבח. ברכות הנהנין, איסור והתר. עכשיו, רמב״ם, מעניין מאוד, בספקות, הרמב״ם בספקות פוסק לכולה גם בברכות הנהנין וגם בברכות המצוות. ספק ברכות להקל בכל מקום. אז הישר היה כך. למה הרמב״ם לא תופס, הרמב״ם מוכרח למה, הרמב״ם הגמור אומרת, ספק ברכות להקל. טוב, מדובר במצוות, אבל הרמב״ם חושב שמצוות יש פה איסור. אז הוא מוכרח להגיד שגם במקום שיש אפשרות של איסור, בספק הולכים לכולה, גם בברכת המצוות, גם בברכות הנהנין. אבל גם כשיש חזקה שהדברים אסורים לפני שיש היתר של הברכה. אבל בספק מקילים, הולכים לכולה. אז אפשר להגיד למה. הוא חושב שספק דרבנן לכולה גם כשיש חזקת איסור. אז נכנסים לדיון גדול. האם אומרים ספק דרבנן לכולה במקום שיש חזקת איסור, יש שח ביורדיה, בענייני ספק סוויקה, והשח דן בזה, והרבה פוסקים דנים.
אז אולי פה המחלוקת פה בין תוספות והרמב״ם, הם אומרים ספק רבן לכולה במקום שיש חזקת איסור. אבל, אומר הרב, לא צריכים להיכנס לדיון גדול כזה. אפשר להגיד כך, וזה מה שאני רוצה להגיע על מה שראשי והזכיר. יש בברכות, גם ברכות הנהנין, גם ברכות המצוות, נגיד, שני צדדים. יש צד אחד, הוא מקיים מצווה של ברוכו. הוא מקיים מצוות ברוכו. זה דין אחד. דין שני, אם הוא לא ברך ועשה מה שהוא לא צריך לעשות, הוא נהנה, הוא עשה את המצווה, הוא עבר ליצור. השאלה היא כך, מה גורם למה? האם האיסור גורם למצוות ברכה, או אם המצוות ברכה גורמת לאיסור? זה גם כן חקירה וטיפוסי של הרב. כשיש לך שני דברים, מה גורם למה? האם האיסור להנות גורם לברכה לברך, המצווה לברך, אם המצווה לברך גורם לאיסור להנות? פשטוס משמע, כפי שאמרתם, שיש איסור, ואיסור גורם את המצווה. אבל, פה הרב, גם כן טיפוסי, אומר שזה הפוך. המצווה גורמת את האיסור. מה הראיה? יש גמרא ברכות דף י"ז, גמרא ברכות אומר, שאונן, מי שאונן לא עלינו, עכשיו, אבא שלו נפטר לפני קבורה, הוא אסור לעשות שום דבר, רק להתעסק בעסקו של המת. מה אם הוא רוצה לאכול? הוא צריך לאכול. הוא יאכל, אם יברך או לא יברך, אומר את הגמרא דף י"ז ברכות, אונן אוכל בלי ברכה. פילה פלאים. הוא אוכל בלי ברכה. מה קרה לאיסור גזל? אונן פטור מכל מצוות עשה. לא מניח תפילין, לא אוכל, לא עושה מצוות אחרות, לא נותן צדקה. הוא עסוק במתו, מצוות המת. אבל הוא לא מותר לגזול, לא שמענו שעוננים יכולים ללכת לבנק ולהיות גזלנים. הם פטורים רק ממצוות עשה. מצוות לא תעשה, ודאי אסורים. אז למה הוא יכול לאכול בלי לברך? הרי זה איסור. וכולם המועדים שבהנאה יש איסור, אלא פשט, לכאורה. הוא לא בא מצווה. הוא לא שייך לעשות את המצווה. מי שלא שייך לעשות את המצווה, הוא פטור מהמצוות. אז בלי חובת מצווה, אין איסור. אז זה הפוך ממה שאנחנו היינו אומרים. פשטו של הגמורה, בדף למד ה', שהאיסור חי וקיים, יש פה איסור, ואתה רוצה להתיר, תברך. אבל פה בעוננו רואים הפוך, שמי שלא חייב לעשות מצוות, אין לו איסור. אז היוצא הפוך, שהמצווה גורמת את האיסור. ככה זה יוצא. ואם כן, בספק, עכשיו נעבור לספק, ספק, אני לא צריך לדון על האיסור. איסור זה דבר שני, זה דבר שנגיע אליו ממילא. קודם נדון על חובת מצוות ברכה. ספק, חייב לברך או לא חייב. אין כאן איסורים, תשכח מיסורים, זה לא מה שגורם, מה שגורם זה המצווה. מצווה? ודאי פטור. מצוות רבנן, ספק רבנן לכולה. גם יש פה צד שהוא יברך ברכה לבטלה שהוא כבר ברך, וזו ברכה שלא צריכה, אז עובר על מוצא שם שמע לבטלה. אז פה, מצד החובת של המצווה, ספק לכולה. איי, מה קורה עם האיסור? בלי חובת מצווה אין איסור בכלל. אז מה שבקיבגו אומר, שבגלל האיסור צריכים להחמיר בספק ברכות הנהנין, פוסק הרמב"ם הפוך, הרמב"ם פוסק לא ככה. הוא אומר שזה לא מתחיל עם איסור, זה מתחיל עם מה? עם החובה לעשות מצווה. אם אתה פטור מהחובה, אתה פטור, אין לך בעיה עם האיסור. וזה גם לפי הרמב"ם טוב, גם ברכות הנהנין, גם ברכות המצוות. שבשני הדברים, כשיש ספק, הולכים לכולה. כן. הרמב"ם פוסק שהיא לא יכולה לברך, נכון?
הרמב"ם פוסק שאישה שעושה מצוות עשה שהזמן גרמה, אין לה ברכה. אין לה איסור, אז אין לה ברכה, נכון? צודק, 100%. היא יכולה, והרב עובדיה אמר שאם הוא כן תברך, זה ברכה לבטלה. הוא פוסק כפי הרמב"ם. אישה אסורה לברך. היא לא יכולה לברך. ברכה לבטלה. אין לה איסור להתיר אותה. היא לא מצווה, אז אין לה איסור. אז היא יכולה לעשות את המצווה. ואין פה מקום לברכה. בכלל לא. נכון? צדקת 100%. פרח פוסק הרמב"ם. תוספות אומרים שאישה יכולה לברך על מצוות עשה שהזמן גם הזה. מנהג אשכנז. הרמב"ם תוספות בכלל לא הולכים עם איסורים במצוות. הרי בסופק מצווה, ברוך במצווה הוא מקל. סופק ברכות הננו הוא מחמיר. אז תוספות בדעה שאין איסור לעשות מצווה בלי ברכה. אז לפי תוספות יכולים נושאים לברך בתור רשות. אין להם שום איסור. אז הברכה לא שייכת לאיסור. זה סתם קים שבח. אז מחלוקת תוספות ורמב"ם לפי הרב. מהי ברכת המצווה? ברכות השבח, שיטת התוספות, ברכת מתיר, מתרת, שיטת הרמב"ם. ונפק מין לספק. איך? אז זה, אני אגיד לכם, שמעתם פעם על איזה גאון גדול בירושלים, קוראים לו הרב משה שפירו. הוא אחד מהגאונים בעולם החרדי בירושלים, והוא בעל מחשבה גדולה, הוא מהמומחים, אולי המומחה הגדול במהר"ל. אז ישבתי איתו לפני שבוע, ודיברתי על הנושא הזה, אמרתי לו כל התורה הזאת, אז אני שאל, אז כשהגענו לנקודה הזאת, נקודה הזאת שהאיסור יוצא מהמצווה, לברך, יש מצווה לברך, זה גורם איסור. אז הוא אמר לי משהו מאוד נפלא, תשמעו טוב, רוצים לשמוע טוב, זה נכנס עכשיו קצת לחלק של המוסר, אז זה יהיה טוב. יש מדרש, קוראים למדרש הזה, אותיות דרב עקיבא. שם באותו מדרש, אותיות רבי עקיבא, רבי עקיבא מביא, הוא מביא שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא רצה לבחור באיזה אות להתחיל. שבדבר השם, שמיים נעשו, הקדוש ברוך הוא אמר מאמר, בשרה מאמרות, אז איזה אות תהיה לאות הזאת, הזכות להתחיל בריאת העולם. אז הוא התחיל באות צ' ושין ורש, הוא מצא בכל אות איזה חיסרון שלא כדאי להתחיל בריאת העולם באות ההיא. עד שהוא הגיע לאות ב', האות ב' היא אות טובה מאוד. היא מתחילה מילת ברכה. ברכה. אז נתחיל בריאת העולם עם הבית. נגיד בראשית, בראשית מאמר, כך אומרים חזר, אז זה היה המאמר הראשון להתחיל בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא הביע המילה בראשית עם האות בית. ככה מובא במדרש של אותיות רבי עקיבא. עכשיו, יש אבן עזרא באיזשהו מקום, לא יודע איפה, שהמנח מספר מה שהוא סיפר לי, הוא בקי גדול. מה יש אבן עזרא באיזשהו מקום, אומר שמדרש הזה טועה. לא יכול להיות. זה, מי יודע מי כתב את זה, זה לא יכול להיות מסיני. זה לא טועה מסיני. למה? בגלל, אומר, יש הרבה מילים, מתחילים בבית, כמו בוהו, בוהו, מילים אחרים, לא כל כך יפות. אז למה שהקדוש ברוך יבחר לו בבית בשביל ברכה? כל עוד יש לו מילים טובות, תף, תפארת, שין, שקה, יש כל מיני כל עוד. אז בבית דווקא ברכה, למה לא בוהו? בוהו זה לא טוב, קלום טוב, בוהו. אז הוא לא מחשיב את המדרש, הוא אומר, זה לא מתקבל עליי. בא המהר"ל, המהר"ל אמר, במחיל את כבודו הגדול של אבן עזרא, אבל הוא לא מבין את תחילת דברי חז"ל.
כולם מבין פה מה שבקיבה אמר. זה לא רק בשביל שיש בבית מילה ברכה, אלא הפשט הוא בריאת העולם, הפשט הגדר של בריאת העולם היא ריבוי דברים. השם אחד, לפני שנברא העולם, היה אחד יחיד ומיוחד. אין סוף, אין כמוהו, אין בלעדו, בלעדיו, כלל וכלל. הוא עשה בריאת העולם, הוא המציא דברים נוספים, הוא המציא דברים, טוב, יש בעיה בתניה, מה קרה עם האחד, אין עוד מיוחד, אז תניה אומר, יש שני דינים, יש ייחוד עילה, יש ייחוד תתה, אבל למעשה, בריאת העולם הוא לרבות. העולם הוא ריבוי דברים. פצופים שונות, דעותיהם שונות, דברים שונים. אז זה הפשט, בית. מה זה בית? בית זה ריבוי. א' זה אחד, אין תוספת. כשאתה בא לבית, אתה מתחיל את הריבויים. אתה רוצה לרבות עשרות, אז זה חוף. רוצה לרבות במאות, אז 200. תמיד הבית הוא הסימן, הסמל של ריבוי. וזה הפשט בברכה. ברכה הוא לרבות. לרבות את זה כבר נפש החיים. נפש החיים אומר שהברכה זה מלשון בריכה. שם הבריכה, השפע. כשאדם מברך, הוא ניגש לבריכה שבשמיים של שפע טוב. כשמברך בוראו, יש ריבוי של שפע שנכנס לעולם. לפי, נגיד, הארי הקדוש, אדם מברך על האוכל, אז ניצוצות הקדושה שבאוכל עכשיו נכנסים אליו. יש שפע, דברים טובים יוצאים מברכה. יש ריבוי, ריבוי טוב בעולם. זה מה שברכה. אז משום כך הוא התחיל עם הבית, הבית הוא השפע, הוא הקדושה, הוא הברכה, הוא הבריכה, שנתן לכל אדם צורכיו, ברכותיו, כל הדברים היפים שיש בעולם. זה הברכה. כשאני בא לצדיק, הוא אומר, תברכני, מה אני רוצה? שפע, ריבוי, דברים. אז זה הבית. טוב. אז הוא אומר ככה, אבל זה דבר מאוד, גם כן, מאוד רגיש. אדם שהוא יכול להביע ולהוריד ולגלות, נגיד, את הברכה שבעולם, שתמון בעולם, והוא יכול לרבות את השפע והברכה, הוא חייב לברך. הוא חייב. הוא חייב, הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יהיה שותף שלו, להביא עוד שפע ועוד ברכה ועוד בריאת העולם, עם הברכה שלו. זה אדם שיכול לברך. ועל זה יש קדושה בעולם, שיש קדושה, שאומרת, אסורה, זה כל כך קודש, יש כל כך הרבה דברים שמיימיים, שאסור לגשת עליהם, אבל אם אתה שותף עם הקדוש ברוך הוא, שבו הולכים לעשות, הקדוש ברוך הוא לא גמר, הוא רוצה שזה עם הבריאה, תימשך לעשות, מי יעשה? בני אדם, שהם ירבו, ימשיכו לרבות שפע, ברכה, טובה בעולם, עם ברכותיהם, עם תפילותיהם, עם מעשים טובים שלהם. אז זה החיבור של ברכה והמצווה. ככה הוא מרבה שפע אלוקי בעולם, והוא יעשה את זה, אז הוא שותף. זה אדם, ואסור לו, לעשות שום דבר בלי להשתתף עם הברכה. אבל אדם שהוא לא שייך לברכה,
הוא עונן. אסור לו לברך. הוא במצב של ענינות. ענינות זה אדם שעולם שלו נהרס. אמא שלו עכשיו נפטרה. כל העולם שלו נהרס. הוא לא יכול להשפיע. הוא לא יכול להביא שפע. הוא לא יכול להביא ברכה. עולם שלו עולם של אבל, של הרס. מה הוא? הוא עכשיו בריאה שפלה קטנה. הוא לא יכול לעשות שום דבר. הוא עסוק באמת. הכללה שבעולם, כללה של אדם וחווה, של עץ הדעת. מה הוא יכול לעשות? לא יכול לברך, לא יכול להביא שפע בעולם. לא יכול לעזור לאנשים אחרים בכלל. הוא כלי שבור. אז אדם כזה לא נאסר, אז בשבילו אין קדושה בעולם. הקדושה רק לבני אדם שהם שייכים להוסיף קדושה, להוציא מהכוח על הפועל, להוציא את השפע הטוב ממש תמון ולהביא את הברכה. אדם כזה יברך וישפיע, ויהיה הרבה קדושה בעולם. בשבילו יש קדושה. והקדושה אוסרת ומחייבת. אוסרת ליהנות ומחייבת לברך. מה שאין כן עונן, שהוא לא שייך לברכה, הוא לא שייך לשפע טוב של בריאת העולם, הוא עכשיו, לא יודע, עבוד, אז אדם כזה, בשבילו אין קדושה, אין איסורים, שיוכל בלי ברכה. סליחה? יש מחלוקת. יש, זה עונן אסור לברך, זה שיטת התוספות. אבל יש שונים, שיטות אחרות, שלא גורסים כמו תוספות שם, ואומרים שעונן כן מברך. אז אולי אפשר לא לברך, אבל... לפי התוספות לא, אני אגיד לך, הייתי פעם עונן לא עלינו, והכי קשה לי היה לאכול בלי לברך, אני אשכנזי, אז הלכתי וגם שמעתי כל השיעורים של הרב, אני לא יודע, הוא אומר שיעור, כשהוא אמר שיעור, והשיעור שלו הסברים, אבל עמד ההסברים והביורים כל כך יפים, כשישבתי שם, הייתי כל כך משוכנע שזה ממש תורה מסיני ממש. אני שומע מפי הגבורה, אני שומע קדוש ברוך הוא, שכינה מדברת מתוך גרונו, למשה רבנו, למשה יהושע, לזקנים, זקנים, בכל דור ודור, עד שזה הגיע לגרה, והגרה לרב חיים בריסקה, ורב חיים בריסקה לרב. ושמעתי תורה כל כך יפה, משוכנעת, ברורה, אז איך יכולתי לא לעשות, להתנהג כפי התורה הזאת? גם אם אני, הוא לא היה פוסק, אז לא הלכנו אליו לשאול רב, תגיד לנו מה הפסק, למה יעשה, מה יעשה עונן? הוא לא דיבר למה יעשה, הוא רק נתן שיעורים, וזהו. הוא אומר, אני לא פוסק, לא רוצה להכריע. אז לא ידעתי, אבל מה ששמעתי בשיעור, דברים כל כך יפים, אז לי אישי זה הפך להיות את הפסק. זה מה שאני שמעתי. אני שמעתי את זה, וזה כל כך משוכנע, שבשבילי זה הפסק. אני לא יודע מה הוא יגיד, למה יעשה מי שישאל אותו שאלה. יש פה בעולם, אני לא יודע אם אתם ידועים, הרבה אנשים מסתובבים, כותבים פה ושם. אני שאלתי לרב סולובייצ'יק זה, אני שאלתי אותו זה. כל אחד אומר כל מיני דברים. והם דברים מוזרים, מוזרים לגמרי. אני לא שמעתי כל הפסקות האלה. למה? אני יושב בשיעור. אני תלמיד כמוכם בבית המדרש. הרב אומר שיעור. ממש מקסים. שמעתם פה, זה לא היה מקסים. לא שאני לא, אני לא לוקח שום קרדיט לעצמי, אבל הייתי פה, בקצה אחד על הקצה, כולם הקשיבו מתחילת השיעור עד הסוף. למה? למה לא היה אף אחד שלא שיחק באייפאד שלו? או במשהו אחר?
כמה מתמשים בחוץ, אבל יש כמה שגונבים בכיס. למה כולם הקשבתם? כשהתורה היא מסיני. וכשתורה בסיני, אתה מוכרח להקשיב. כל העם עמדו בסיני. כולם הקשיבו ממש. הייתם יכולים, היה שקט. כולם שקטים, כולם רוצים לשמוע דבר השם, תשוקה, תשוקה, איזו חמדה. כשתורת השם מתוקה מדבש, אני לא יכול לעזוב אותה. היא ממש מזון לנפש. היא חיי, היא הדם שלי. אני לא יכול, אני צריך את זה. כשהרב אומר שיעור כזה, אתה טס תוך עולם אחר. כל מה שהיה עד אז נעלם. כמו היהודים בסיני. כשהוא בסיני, הם בכלל שכחו על כל הצרות של מצרים. שכחו שיש מדבר. עולם אחר. נפתחו שמיים. ראו מראות אלוקים. ראו מלאכים. גם כשאתה יושב אצל הרב בשיעור. זה עולם אחר. זה שמיים. זה סיני. זה דברים מקסימים. אי אפשר, אי אפשר. לא להקשיב. זה כל כך דברים נעימים, מתוקים, משיבים את הנפש. אז לי, זה פסקה. זה הפסק. דברים כל כך טובים, זה הפסק. גם אם זה נגיד פוסקים אחרים אומרים לא ככה. הם הולכים בדרך של פסק. זה ודאי, זה הדרך טובה. אבל יש עניין, תורת השם תמימה, שמעת את התורה הזאת, זאת התורה שלך. זה הופך להיות תורה שלך. וזה מה שהוא רצה. הוא רצה שנחיה את התורה. לא סתם. מה זה? מתמטיקה? היסטוריה? זה חיים. זה החיים שלנו. אנחנו בני תורה. התורה היא חיינו. ואיך אני יכול להרגיש את זה? איך אני יכול לחוות שהתורה היא חיינו? אם אני רואה, אם אני אוכל את התפארת והיופי שבלימוד התורה. יש גמר, אני שכחתי, שאני חושב, אולי זה היה רב יוסף, לא יודע. הבא, איך מהתלמידים בא לרבי שלו, והרבי שלו בגמרה, אמר, אני ממש סווי עכשיו, אכלתי סעודה כל כך טובה, אז התלמיד שלו, מה, אני יודע שהרב, אני כמעט שאתה לא אוכל, אתה לא מבין. הסוגיה, אתה כל כך שמנה, כל כך מזביע, שהבטן שלי מלא, לא צריכים לאכול אוכל. זה התורה מזביע. אני לא יודע. אתם יושבים בבית המדרש, נכון לדבר דוגרי. כשאתם יושבים פה, ואתם לומדים 4, 5, 6 שעות, וזה טוב, אתם רעבים לאוכל? בכלל לא. הזמן עובר. אני ישבתי ב9 ועמדתי ב2. לא ידעתי בכלל שעבר 5 שעות. זה כל כך מתוק לי. זה כל כך מקסים. מושך. למה? מה קרה פה? 5 שעות? לא ידעתי. בכלל לא ידעתי. אני הרבה פעמים יושב, נגיד ב10, אני מתעניין בתורת הרב מאוד.
כדי להבין את היסוד, מה הוא אמר, הבוריו, ממש ברור, שיהיה ברור כמו שמש בצהריים, רק בדי כך, כדי שאוכל להסביר את זה לי, ולכל תלמיד שרוצה להקשיב, לכל אדם שבעולם, שיכול להבין את זה, שיכול להקשיב, שיהיה כל כך ברור. ואני מתעניין, כותב, אחר כך אני מרים עיניי, מסתכל בשעון. הגיע כבר הזמן ללכת הביתה. ישבתי בעשר, עכשיו שש. שמונה שעות עברו ככה. לא שמתי לב. אומרים על חיים בריסקו. חיים בריסקו, ראש ישיבה בוולוז'נה, הסבא של הרב. אומרים שקרה הרבה פעמים בישיבת וולוז'ן. שאחרי מעריב, נגיד מעריב היה בעשר. אחרי מעריב, הוא לקח גמרא ורמב״ם ועמד בשטנדר ותעניין. זה נגיד בעשר וחצי. אחרים הוא יושב, עומד שם, עומד. וחוזרים בבוקר לשחרית בשבע. הוא עדיין עומד באותו מקום. הוא לא יודע שהזמן עובר. הוא עומד שם מ-11 בלילה עד שבע בבוקר בלי לזוז. כאילו זה שתי דקות. זה היה במוח שלו. אתה נכנס לעולם אחר. אתה בעולם מלאכים. אתה לא צריך אוכל של הגוף. אתה קיבלת חיים. אתה סובע מחיי הרוח והנפש והנשמה. מה אתה? אתה בכלל לא שייך לדברים אחרים. אז טוב, אשרי אדם שיש לו את הזכות באמת לשבת בית המדרש, ללמוד תורת חיים, וכפי שהשיעור הסביר, להיות מלאך השם צבקות, להיות שלוחו של מקום, להביא ברכה ושפע בעולם. השפע של התורה הוא הכי חזק שבעולם. הוא היסוד של בראשית, הברכה, החיים, הבריאת העולם, הכל מהתורה. מי שיושב ולומד, הוא לא יודע כמה הוא משפיע. ספר נפש החיים, הוא מסביר קצת. אז אשרינו, מה טוב חלקנו, שזכינו להיות מיושבי בית המדרש, ולא מיושבי קרנות, שהם רצים ואנחנו רוצים. הם רצים איפה שהם רצים, אנחנו רצים לחיי עולם הבא. ו... כל הזכות, אני לא מכאן, אני תייר. אבל באתי, אני תמיד חושב על הפלא הגדול, הנס הגדול של קיום מדינת ישראל בעולם. זה עולם מלא זאבים ועריות, טורפים, שרוצים להרוס את המדינה הזאת לחתיכות קטנות קטנות. ולאכול את זה בסעודה אחת. ולא יכולים. בסך הכל יש פה אולי 6 מיליון יהודים. ויש פה עולם, מי יודע כמה, 6 מיליארד אנשים אולי, 5 מיליארד. זה טיפה מניין. וכולם רוצים, ולא יכולים. אז אני מסתובב, אני רוצה, אני באתי הנה, מה הסוד? צריכים לפה איזה סוד? מה הסוד של קיום המדינה? גם כל הכבוד לצהל, אבל זה לא הסוד. זה ידוע, צהל הוא טוב. מה הסוד של קיום המדינה? הפוליטיקאים? זה גם כן לא סוד, שהם לא הסוד. אז מה הסוד של קיום מדינת ישראל? תורה. כי מציון תצא תורה. כל כך הרבה תורה. כמות תורה כזאת 2000 שנה מזמנו של רבי עקיבא. תשמע, בזמן שרבי עקיבא אמרו שהיו 24,000 תלמידים בכל ארץ ישראל, אבל לא אומרים שהיו אחרים, אולי הוא היה הרב הראשי של כל התלמידים. היום יש יותר מ-100,000 תלמידים יושבים על התורה כל היום בארץ ישראל. יותר מ-100,000, אולי אם ניקח קטנים,
אז אולי 500,000. זה הרבה הרבה תורה. לא הייתה תורה כזאת בארץ ישראל, אולי מזמן של חזקיהו המלך, שבדקו מדן עד באר שבע, והוא של כל תינוק הוא בקי בסדר, תארות וקודשים. אז כולם באמת למדו. השיעור של חזקיהו המלך עדיין אין היום, אבל לא היה כזה הרבה הרבה שנים. וזו זכות גדולה, עצומה. אי אפשר לדעת את הברכה שזה מה... התורה, הברכה של התורה הזאת, זה פילי פלויים, זה הפלי ופלה, שמדינה קטנה כל כך, יכולה לעמוד נגד כל כך הרבה שונים, וכל מה שהם עושים, קדוש ברוך הוא רס היום, השם ילחם לכם, אתם תחריו שון בסוריה, שונים הוגים שונים, במצרים שונים הורגים שונים, עוד מעט כל הערבים אחד ירוק את השני. ואנחנו, מה אנחנו? יושבים ולומדים תורה בשקט. אז, אבל לפעמים צריכים קצת לחשוב על זה. אבל זה ברכה גדולה וזכות גדולה ואחריות גדולה להתמיד, להתמיד, ללמוד, לא לוותר, לא לבטל. שכל מילה שאני מקדיש, מביאה את הברכה ואת השפע מלמעלה לעולם הזה. והשפע של קיום עם ישראל. ממש קיום עם ישראל. ובשיטה שמקום קדוש כזה, שאתם גם סייפה וספרה, גם לומדי תורה, וגם יוצאים לפעמים שצריכים לשדה הקרב, זה זכויות מכל הצדדים. זה שפע שאי אפשר לתאר את זה. מה שאתם עושים. אני ממש, אני רואה אתכם ואני לא יכול אפילו להביע קצת מה שאת הערכה שיש בשבילכם. אז תזכו להרבה ברכה והרבה הצלחה גם בתורה ורם בכל ענייני עולם הזה ורם בחייכם. ותמצאו זיווגים טובים, ונשים, אשת חיל, שמבינות את הערך של תורה ועבודה, ונזכה ביחד לגאולה שלמה במהרה ובמהרה אמן.